יש כאן מחאה אלימה של אזרחים העומדים לבדם מול השלטון עם פצצות דלק ואבנים. חזרה אלינו, היום תענית אסתר, ארגוני הנשים מציינים את יום העגונה. אלפי נשים בישראל מסורבות גט, מנועות מלהתחיל פרק חדש בחייהן, ובתי הדין הרבניים לא יכולים, ולפעמים גם לא תמיד רוצים, לשחרר אותם מעגינותן, כפי שמספר כתבנו דניאל אופיר. אני נמצאת בהולד, החיים שלי עומדים במקום במשך 4 שנים, ואני נלחמת וחורקת שיניים, אבל עד מתי? כבר 4 שנים שין מצפה לגט, פרק זמן ארוך יותר מהזמן שחייתה בבית אחד עם בעלה, אבל הפרוד שלה מסרב להתגרש ממנה עד שתסכים לתנאים שהציב. אני לא יכולה לנהל זוגיות. על אחת כמה וכמה אני לא יכולה להביא ילדים, כיוון שהילדים יוגדרו כממזרים. ובתור אישה בוגרת, השעון הביולוגי שלי מתקתק, ואת המהות שלי כאישה אני לא יכולה לממש. תמורת הגט אני צריכה לוותר על כל התביעות שלי נגדו, על הכסף, על הכל. הוא יקבל הכל ואני כלום. אחת מכל 5 נשים המתגרשות בישראל נקלט למצב של סרבנות גט בשלב זה או אחר של תהליך הגירושים. היום, תענית אסתר, שבה מציינים את יום העגונה, הפגינו נשים מסורבות גט בירושלים נגד המצב החוקי בישראל, המזמין סחטנות כלכלית ונקמנות מצד הבעלים הסרבנים. אני לא שמעתי את ראש הממשלה מתבטא בנושא, ולא את השרים שלו, על הבעיה שהולכת ומחריפה של נשים שפשוט תקועות. בזמן שהפרוד שלה ממשיך הלאה בחייו, שין חוששת שכל ישיבה אקראית עם ידיד בבית קפה עלולה לשמש נגדה בבית הדין הרבני. אם עוקבים אחריי, או אם יבואו ויצלמו אותי ויראו אותי יושבת עם ידיד בבית קפה, מבחינתו הוא יציג את זה כביכול כמו בגידה, ואז אני מאבדת את הזכויות שלי. בהנהלת בתי הדין הרבניים אומרים כי הם זקוקים לעוד כלים ומשאבים כדי שיוכלו להתמודד ביעילות עם התופעה הכאובה. אנחנו מנסים לקדם חוק שיהפוך את העגינות לעבירה פלילית. המציאות היום היא שבעל מעגן הוא איננו עבריין, ואם הוא נמלט ועוזב את גבולות מדינת ישראל, לנו קשה מאוד להחזיר אותו לכאן. בתור אישה דתייה שההלכה מאוד חשובה ויקרה לה, אני חושבת שהגיע הזמן לייצר מסלול אזרחי שפשוט אנשים יוכלו לבחור איך הם רוצים להתחתן. בגיל 38 ובלי ילדים, שין חוששת שיהיה מאוחר מדי.